היוצאים לאור, תודה שאתם מצטרפים אלינו. במהלך הדקות הקרובות 4 יוצרים שכל אחד משתף ברגע בלתי נשכח מהחיים שלו. בין האורחים שלנו כאן, במפגש שלנו היום, משה פייגלין, שלום לך. שלום, שלום. כבר מוזמן להתחיל ולבחור את הסיפור שאתה רוצה שיצא במפגש שלנו לאור. חבר הכנסת לשעבר ואיש הספרים שיוצאים לאור בכמה וכמה שפות זולת העברית. היוצאים לאור, עכשיו, מצטרף אלינו משה פייגלין, שלום לך. שלום. חבר הכנסת לשעבר. אולי גם לעתיד. מאיזה תנועה, רשימה או... הקמתי את התנועה שלי, תנועת זהות, שתתמודד לכנסת הבאה, ובעזרת השם תעשה הפתעה גדולה. הבנתי אותך, וכשאתה בא ואומר תעשה הפתעה גדולה, זה לא מילים שאפשר לבטל אותם במחי יד. שאלה לי, סיפור בלתי נשכח ומטלטל שמגדיר את הזהות שלך. כן, וזה מאוד מתקשר בדיוק למשפט שאמרת קודם לכן, ולספר אחד הספרים שכתבתי שהבאתי איתי, תראה, אפשר לומר שהחוויה ששינתה את כיוון חיי ב-180 מעלות מאדם פרטי לחלוטין, שהשכן ממול לא יודע מה שמו. אני הייתי הבעל של ציפי, כך הכירו אותי, לא מעבר לזה. לדמות ציבורית מוכרת וידועה, מוכרת... כן, כן, מוכרת. הפייגלינים זה הפך להיות מטבע לשון. החוויה הזו הייתה בבוקר אחד באוגוסט 1995, כשבו הבאתי לכך ב10 אצבעות, בלי שום מנגנונים, בלי שום כספים, בלי שום מפלגות, בלי שום... פשוט בעצמי, עם קבוצת חברים שכינסתי סביבי, הבאתי לכך שכל המדינה נעמדה מלכת. כי? כי הקמתי את תנועת זו ארצנו, מתוך מטרה לנסות ולעצור את הסכמי אוסלו, שאז עלו על הבמה. היום בדיעבד אני חושב שאין כמעט ישראלי מפוכח שלא מבין עד כמה זה היה נכון, אבל הנקודה הייתה... מה, ישבתם בסלון ומה אמרת? פשוט כך, התחלנו לשכנע אנשים, תשמעו, לא מקשיבים לנו, זה לא באמת דמוקרטיה, בואו נקשור את הידיים ונתיישב במרכז הצמתים בכל רחבי הארץ ונעצור את המדינה. עכשיו, תשמע... רעיון שלך? כן. או של חבר בסלון? לא, שלי. שלך. עכשיו, כדי לייצר דבר כזה, עכשיו, תראה, אנשים יצאו ועשו את זה בכל רחבי הארץ, יצאו ממכון ויצמן ויצאו מכפר חב"ד, לא באיזה גבעה, בכל הארץ. ובן לילה אתה הופך להיות מדמות לא מוכרת, לדמות שאו שאוהבים אותה או ששונאים אותה, אבל כולם מכירים אותה. אתה זוכר את השיחה הראשונה שאתה אומר, ציפי, רואים אותי בטלוויזיה? לא, זה אף פעם לא היה, אבל המעבר הזה מ-0 ל-100 היה מאוד מאוד חד. זקק לי את השנייה הזאת. תראה, השנייה, אני אגיד לך, השנייה הזו, אני הרי הלכתי בעצמי, כמו שאני גם קצין בצבא, והמושג הזה של אחריי מאוד מאוד בעצמותיי. והתיישבתי במרכז הכביש, ולרגע אף אחד לא הצטרף. ואז אנשים התחילו להצטרף, ורק אחר כך, כשכבר הייתה מהומת אלוהים בכל הארץ, וסחבו אותנו למעצר במשטרת ראשון לציון, אני זוכר, זה היה. למישהו היה טרנזיסטור, ואמר, תשמע, זה קורה בכל המדינה. רק אז הבנתי שבאמת עשינו משהו. ומהנקודה היא כבר לא יכולתי, ואני כנראה גם לא אוכל עד 120, בעזרת השם, לחזור אל האלמוניות. כי ברגע שאתה מצליח להניע תהליכים, להניע ציבור, לגעת בלשד עצמותיו של הציבור, אתה חש אחריות גדולה, אתה יכול לעשות את זה. השאלה אם לשד העצמות שאתה מדבר אליו הוא כזה שה-one trick pony שלו הוא הפעלת נגד,
הוא גם כזה שיכול לבנות גשר על פני צמתים. תשמע, אתה שואל שאלות, you straight to the point, כמו שאומרים. אתה שואל שאלות נורא חשוב, אז אני חייב להחמיא לך. תודה לך. תראה, ב-20 השנה שחלפו מאז, זה כל מה שאני עושה. והשאלה היא, האם אתה רואה את עצמך, אפרופו הגדרת הזהות, גם יושב בסלון בבית, ציפי מביאה קפה או אתה מביא לה, ועם החברים, אוקיי, עכשיו בוא נייצר את אותה אנרגיה כדי לבנות גשר. חד משמעית. חד משמעית כן או לא? חד משמעית כן. זאת בדיוק מה שעושה תנועת זהות שעליה אני מדבר. מחפשת את המכנה המשותף הרחב ביותר. לכן גם השם הזה, זהות, שזה לא איזשהו שם אחריי, קדימה, אחורה, זה לא איזשהו שם שבא להלהיט, אלא לגעת בדיוק במכנה המשותף הרחב ביותר של כולנו. ספר לי משהו אחד מתוך רשימת אנשי הקשר בסלולר שלך, מישהו אחד שהרבה זמן לא דיברת איתו ואתה מתגעגע אליו. כיוון שהסלולרי לידך, אתה יכול לפתוח ולהסתכל. ממש, לבחור אחד. אני יכול לומר לך שבשנתיים שהייתי בכנסת, רשימת החברים משמאל לא נפלה, החברים האמיתיים שהרשתי בשמאל, לא, וגם אצל חלק מן הערבים אגב. זו תשובה אגב מרתקת. לא נפלה מרשימת החברים בימין. משה, אני שאלתי שאלה מדויקת. מישהו שאני מתגעגע אליו? כן, מתוך אנשי, אם תפתח, תסתכל מישהו שממש פתח אותו, בוא, תסתכל רגע מישהו נעשה את התרגיל הזה. הרבה זמן לא דיברת, ואתה מתגעגע אליו. שקשר, בוא נראה. הנה, שלמה בוסקילה. שלמה בוסקילה, מה הסיפור? למה לא דיברתי עם שלמה בוסקילה הרבה זמן? שלמה בוסקילה הוא בחור מדהים כמה זמן לא דיברתם? הרבה זמן. פעם אחרונה זה היה אולי פעם אחרונה שהייתי אצלו, זה היה לפני שנתיים. הבחור הזה פשוט החליט שהוא מלמד את נערי ישראל בעיקר על הכוכבים. ועברתי אצלו, פעם עשינו איזשהו גיבושון של התנועה שלנו באמצע הלילה, תצפית כוכבים. ההסברים שלו שנותנים גם את המקורות התלמודיים לכל האסטרונומיה וכו', היו פשוט מרתקים, ואני בהחלט מתגעגע אליו. אז בדרך אל הדובה הגדולה וכוכב צדק, אז מוזמן באמצע הלילה, עם הלייזר שלו מצביע על הכוכבים והמזלות, ומסביר הסברים מרתקים. מתי אתה מתקשר אליו? מיד. איזה יופי. משה פייגלין, היה לעונג להיפגש ביחד, ומאחל הצלחה בהמשך המסע של היציאה לאור. תמונה קטנה מתוך המפגש שלנו, כדי שאתה תוכל להפיץ לחברים בסלון, כדי לייצר גשרים ולהפיץ ולהדהד סיפורים, כבר מעבירים אליך לסלולרי. והמשך הצלחה במסע היציאה לאור, בסינית, אנגלית, ספרדית, עברית. מתוך בנייה של גשרים. תודה רבה לך. תודה לך. משה פייגלין, תודה. היוצאים לאור.